זה איזו, אח של פיקה, במשפחת כהן. כנראה תמונה בירושלים, בעיר העתיקה, ליד הכותל, כנראה. תמונה זאת, מימין, נלו, רודיקה, שלי ואנה, בחתונה של סורין ב-1975. זה מסיבת האירוסין של שלי ונלו בבית של שלי ברומניה לפני 37 שנה, ב-1957. רואים משמאל לימין את תוצה, ליביו, שלי ונלו. זו תמונה בבית של פיקה בבת ים של אברהם ופיקה רוזנבלום. משמאל לימין נלו, סורין ואימא של סורין, פיקה. נלו, מצד שמאל נלו, פיקה וסורין. נלו, סורין ופיקה. נלו ואחות שלו, פיקה, משוחחים בבית של נלו. זאתי התמונה המפורסמת. זאתי התמונה של דנה שהייתה בגיל 7 בישראל, 1991. חתונה של דיטה וסנדי, 1967. אנשים במשפחה שאני מכיר, משמאל לימין, סורין, לימינו, אחות של אברהם רוזנבלום. אז רואים אדם, אחרי האדם יש את נלו, מאחוריו יש שתי אנשים, ואז דסי, לימין של דסי יש את שלי ואת וילי, וזה החתונה של וילי ודסי ב-1973. פה רואים בעיר העתיקה את שלי, אשתו של נלו משמאל, את שלי, אחות של נלו באמצע, ואת בקה, עוד אחות של נלו בצד ימין בעיר העתיקה ב-1984. דוד בן של מתי ושלי. משמאל לימין אדריאן, סטלוצה, דנה וקלי בחתונה של דנה, ולמטה זאת שלי, 1991. משמאל לימין דוד, סטלוצה ושלי. זה בסביבות שנות 1950, ב-50s. משמאל לימין סורין, אברהם רוזנבלום, אבא של סורין, פיקה, דסי, וילי, ועוד שתי אנשים שאני לא מכיר בחתונה של דסי, 1973. משמאל לימין דסי, וילי וסורין, 1973, בחתונה של וילי ודסי. בצד שמאל, עם השיער ג'ינג'י, אדם שמתכופף עם הכיפה הלבנה, זה וילי רוזנבלום. בין כל האנשים מאחוריהם זאת שלי כהן, אשתו של נלו. מחזיק את התינוק זה נלו כהן, והתינוק, אם לא גיליתם, הוא צביקה רוזנבלום, בן של וילי רוזנבלום, וזה בברית מילה בסביבות 1974. רודיקה מרקידה את אבא שלה, נלו, אוקטובר 1978. משמאל זה נלו, לימינו זאת פיקה. הכלה היא אמא שלי, מרים, ומחזיקה את סמלה היא רודיקה, 1975. רודיקה הייתה אז בת 12. יוג'ן ואמא שלו, בקה. מימין לשמאל, וילי, דסי ונלו, בחתונה של וילי ודסי, 1973. בתחפושות, כנראה בפורים, בשמאל זאת רודיקה, ובימין, אם לא זיהיתם, זה אבא שלה, נלו.
זה בערך בשנת 1978. משמאל זאת רודיקה, נלו, וילי ודסי, בחתונה של וילי ודסי, 1973. בשמאל, מצד שמאל זה נלו, בצד ימין וילי. הם מחזיקים את צביקה כתינוק, ומאחוריהם עומד אברהם רוזנבלום. התמונה הזאת היא בערך בשנת 1975. וזה נלו בעבודה. נלו, תראה לנו איך אתה עובד עם הלקוחות שלך. איך אני עובד? מאוד קשה עכשיו. וזה השותף שלו. מה השם? זה לא שותף, זה הפועל. זה הפועל. מה השם? שם, איך אומרים שם? פיטר. פיטר. איך אומרים שם ביידיש? ביידיש דנומה. דנומי? דנמה. דנמה? דנמה שלך פיטר. ורואים פה את החנות. החנות כזאת טובה. אם אתם צריכים מסגרות, תבואו למסגרות כהן ב-44 רחוב מרכז בן. מרכז בן. אז תבואו לפה, וזה נלו, והוא יטפל במה שאתם צריכים. לקוחות. הוא אפילו יכול לעשות מסגרת על התמונה היפהפייה הזאתי. וואו. From left to right on the back row is Korolika, Liviu, Tutsa, Samuel Rosenblum. Then is Shelley. In the back middle is Matei. To the right of Matei is David Crew, Shelley's husband. And to the right of him is Dita, and to the right of her is Abraham Rosenblum. On the bottom row from right to left is Vili Rosenblum, Sorin Rosenblum. On top of Sorin, with the scarf, is someone who used to stay by Shelley's. To the left of him, if you can't recognize, it's Marianne. To the left is Shelley, and to the left of Shelley is Sophie Rosenblum. On the left of this picture is Liviu, Nelu and Shelley's uncle. Shelley Verodika. Rodika. Left is Eugene, top middle is Becca, bottom middle is Rodika Cohen, top right is Nelu, and bottom right is Rodika Pascal. רודיקה של נלה ושלי כהן. סמואל כהן. יוג'ן. מימין לשמאל אברהם רוזנבלום, סורין רביב, רודיקה מוסקוביץ, פיקה, נלו ושלי. נלו עובד בבית מרקחת של המשפחה ברומניה. נלו, ברומניה. This is נלו. נלו ושלי. שלי כהן, פיקה רוזנבלום, רודיקה כהן, אברהם רוזנבלום. אברהם רוזנבלום, רודיקה כהן ופיקה רוזנבלום בטיול אחרי מלחמת ששת הימים ב-1967. משמאל לימין, שלי כהן, רודיקה כהן, אברהם רוזנבלום ונלו כהן בטיול אחרי 67. רודיקה עם הוריה, נלו ושלי כהן. רודיקה with her parents נלו and שלי כהן and חנוכה בסביבות שנת 65. מימין עומדת שלי כהן עם הבת שלה, רודיקה כהן, שמחזיקה את הבובה שלה, והם עם שתי חברים עומדים לפני משרד שעליו כתוב טרייסקה 1 מאי, שהפירוש הוא יחי הראשון למאי, וזה היה חג גדול ברומניה. בשורה התחתונית 3 חברים, בשורה העליונה משמאל זה מתי, באמצע זה נלו, ובצד ימין, כשאני ראיתי את התמונה הזאת חשבתי שאני מסתכל על מראה, על ראי, זה סורין רוזנבלום, אבא של ברק. On the bottom row are friends, and on the top row from left to right is Matei, Nelu Cohen, and when I looked at this I thought I was looking into a mirror. Over here is Sorin Rosenblum, my father. And we turn it over here and we see כתוב פה פוקשן, שזה שם העיר, ושנה חדשה 1962. זה היה כנראה ב-31 לדצמבר, סילבסטר, והם חגגו, והשנה החדשה 1962 נכנסה בבית של משפחת קרו, סטה מארי 22, או רחוב הגדול
22. סטלוצה and her father, אבא שלה, דוד קרו. Primul rând, bărbații, de la dreapta, Cru, Fulga, vecinul lui Cru, Buțu, Avram, Rosenblum, rândul din spate, de la stânga la dreapta, Beicuța, doamna Fulga, Shelley, Marie Rizel, sora lui Cru, fica, nu se mai vede. Aici era Sorin Rosenblum, eu sunt fica. Fotografia mă reprezintă pe mine și fotografia e făcută în Panciu înaintea cutremurului. De la dreapta sunt eu, un prieten, Katz, care a plecat în Israel prin 30 și ceva, 36, 37, și verișoara mea, Ghezela Lifșiț, care a murit pe Struma, pe vaporul Struma. זה אני, פיקה, סבתא של ברק ואייל, רוצה שישאר זיכרון, להגיד הסיפור. אני נמצא בעיר פנצ'ו, איפה נולדתי וגדלתי. עד שנה 39-40 בערך. פה אני עם חבר שלי לפני מלחמה, בערך שנה 37, 36, 8, לא יודעת בדיוק. זאת איזו בת דודה שלי יותר קרובה ללב שלי, גזלה ליפשיץ, בת של טנטייטי ונני מאוריצ'ו. היא באה בישראל עם אונייה סטרומה, שפרצו אותו ולא הגיע בישראל. 800 אנשים היו באונייה, ולא נשאר בחיים רק אחד. והוא שחה בטורקיה, גרקיה, לא יודעת. הגיע שם. הוא לבד שנשאר מ-800 אנשים. היה בזמן שהתחילו האנטישמיות גדול ברומניה. פה זה המקום של בית שלנו מפנצ'ו. אחרי רעש אדמה שהיה בערך ב-40, 39, לא יודעת, בנובמבר, היום אני זוכרת, 11 נובמבר. ב-11 נובמבר היה רעש אדמה והיו ליגיונרים אז, קבוצה אנטישמיות גדולה, והם היו חזקים ברומניה וזרקו אותם, כל היהודים מרומניה, מן העיר שיעשו עיר בלי יהודים, כל היהודים ב-24 שעות. כי כמעט כל העיר נפלה. כל העיר נפל, רעש אדמה. מהרעש אדמה, כן, מהגבול לגבול, כל העיר נפל. כל הבתים שהיה מן הבנים נפלו. מהגבול התחילו קברים, בקבר היו עושים, בונים בתים משהו אחר, בגלל זה נשארו. אבל שם היה אפיסנטר, המרכזייה של הרעש אדמה. אנחנו נסענו לפוקשן, בגלל ששלי התחתנה לפני שנה, בדיוק לפני שנה התחתנה, והיה לה סטלוצה כבר בזמן הרעש אדמה. סטלוצה היה בת 8-9 חודשים אולי. ובאנו בפוקשן בגלל שהם היו גרים בפוקשן, גם ליביו, גם תוצה, גם שלי. היו גרים בפוקשן, במקום אחר לא הכרנו איפה ללכת עם כל הבגאז'ים שהצלחנו לקחת מתחת האריזות.
ובאנו בפורשן, פה הכרתי את בעלי, התחתנתי, וזהו הסיפור שלי. התחתנתי ב-940. זה המשפחה, השכנה שלנו מפנצ'ו, רק הגדר היה בינינו. וככה בשביל להיכנס היה צריך ללכת בכל הסביב עד מרחוב. אבל אנחנו עשינו חור דרך הגדר והיינו הולכים אחד לשני. היה משפחה מאוד נחמדה, הרבה ילדים. וכל אחד מאצלנו היה חבר אחד מאצלהם. זה נלו, בזמן שהיה ילד, היה לומד באשכול הצ'וקן. לפי הבגדים, זה מזמן הזה, עם החבר אחד. ימין הוא נלו צעיר עם חבר אחד, ובשמאל אני זוכר חורוביץ, היה חבר שלו, אבא של יוסף חורוביץ. משה ורודיקה מוסקוביץ. נלו ורודיקה רוקדים. תמונה מהחתונה של נלי ושלי כהן. In the front row on the right is Nelu and his two daughters, Rodika in the middle and Anna on the left. Rodika. Nelu and Shelly with their daughter Rodika. Shelly with her daughter Rodika. Nelu is playing the policeman arresting the illegal card player, played by Rodika. On the left is Butsu, next is Becca, middle front is Rodika, middle back is Eugen, and on the right is Sorin at Rodika and Sorin's wedding. Eugen and his sister Rodika. On the right, Shelly and Rodika stand as Safta sits in Izu's car. Izu, one of the 6 Cohen brothers and sisters, was the first one in the family to make Aliyah to come to Israel. From left to right, Abraham Rosenblum, Shelley Cohen, Fika Rosenblum, and Nelu Cohen. Stelutza marries Kali on her right. Becca stands on Kali's right, and Butsu stands on the far left. Butsu and Becca were the main couple of the wedding. Beatrice and Silvio about 20 years ago, around 1974, Dita's and Sandy's kids. למריאן לא תמיד היה זקן, בערך בשנת 1940. פמיליה רוזנבלום, אברהם, וילי, פיקה, ובשורה הראשונה על האדמה בצד שמאל זה סורין ובצד ימין זה חבר של המשפחה. זה תמונה זו בפוקשן לפני בסביבות 1955. Eugen la vârstă de 3-4 ani. Nene Cru, înainte de căsătorie, cred, în farmacia de la Panci. Becuța la începutul meseriei de tehnică dentală. מסיבת היורסין ומסיבת החתונה של סטלוצה וקאלי. סמואל כהן וסטלוצה קריסטיאן. סמואל כהן רוקד עם ביתו שלי, הבת שלו. דוד ושלי קרו. קרוליקה ריזל עם שלי כהן. מטה ריזל עם שלי כהן. פולגה and קוקה מג'ארו, two neighbors. בצד ימין זו שלי קרו. Kali and Stelutza with Nelu Cohen in the background. Behind Kali and Stelutza, Samuel Cohen holds Rodika Cohen, the daughter of Nelu and Shelly Cohen. Samuel Cohen וגברת פולגה. Samuel Cohen. This is the family Moises. This is where Shelly, David Krul, and their daughter Stelutza stayed after the big earthquake in 1939 or 1940. מריאן כהן עומד בין ההורים שלו, ליביה וטוצה כהן. משמאל לימין, טוצה, ליביו, סטלוצה, קאלי, ויושבים בשולחן בצד ימין זה מרק וגברת מויסס. On the bottom left corner is Matei. Hugging him, behind him is Shelly, his mother, Shelly Crew. Behind her stands Kali with his new wife,
Stelutza. The woman next to Stelutza, I don't know who she is, but in front of her sits David Crew, Shelley's husband, and on the right top corner stands Samuel Cohen. Samuel Cohen having a drink with one of his friends at the wedding party. On the bottom right corner is Mr. Fulga. To his left, in the middle bottom row, is Samuel Cohen. To his left is Yanku Rizel, Karolika's father. On top of him, on the back row from left to right, is Becca, then Shelley, then I don't know who that is, and to his right is Mrs. Fulga. On the right is Liviu. To his left is Tutsa, his wife. To her left is Rika. To her left is Stelutza. Standing before her is Roju. Behind her is Kali. On his left before him is Shelley. And sitting in the front row is David Crew. Rika and Roju are David Crew's nieces. Kali, Stelutza, and Shelley. From right to left is Samuel Cohen. In the person behind him, I don't know. The woman in the middle is Stelutza, and to her left is Kali. David Crew having a drink with a friend. קלי וסטלוצה עומדים מאחורי בקה ובוצו. בפינה השמאלית למטה זה מנחם ספיר, מאחוריו זה נלו כהן, לצד ימין של ספיר זאת בקה, ומאחורי בקה זה אבא של נלו ובקה, סמואל כהן. בימין זה מטה ריזל, מאחוריו זה הבן של קוקה מז'ורו, מלפניו זה קלי עם סטלוצה, מאחוריהם עומד קרוליקה ריזל, לשמאלו עומד מטה בן של שלי ודוד קרו, ולימין של מאחורי קרוליקה ומטה עומד אדם, הבחור שהיה גר עם שלי ודוד קרו. הנה משפחה במסיבה. שלושת הבחורות מימין לשמאל, from right to left, is בקה, פסקל, שלי קרו ותוצה כהן. דוד, שלי וסטלוצה קרו.